הגענו ליער שוקדה, ו בשני הצדדים, בשני צידי הדרך, אתם רואים כלניות, אני לפחות רואה, אני לא יודע כרגע מה מצלמה רואה. יש פה אנשים שעושים פה פיקניקים. כיף הטבע. מרבדים, תראו איזה מרבדים. אני לא מתגנת. תראו איזה מרבדים. וואו, איזה יופי. לא מגיע. כל הזמן בווידאו עכשיו, אני בווידאו.